מה, זה הבייס של סמי? יש פה כל כך הרבה סטרוברי אלפנט. וואי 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 וואי. מה יש פה? יש פה יותר מדי. אולי אפשר לגנוב לו אחד, או לא ישים לב. בוא נראה. מאיפה אפשר לגנוב? איפה אפשר לגנוב? בוא נגנוב מפה. יאללה, בינתיים שהוא לא רואה. יש! מה? שלום סמי. מה קורה? מה אתה עושה פה בכלל? מה, אתה רגיל לי כאן? מה אתה רוצה, סמי? מה קרה? באת לשאול אותי מה שלומי? שלומי בסדר גמור. תסתכל איזה ברנות מגניבים יש לי. וואי. גם אתה בשוק, סמי? מאיפה הסטרוברי אלפנט הזה? היה לי אותו. אתה רואה גם שהסכים את תועלת. חכה שנייה, בסדר, אני מחכה. מה, לאן אתה הולך? סמי, לא צריך, סמי, לא. הוא עכשיו יגלה שאני לקחתי לו את הסטרוברי אלפנט. הוא בא. גנבתי לך אותו? לא, מה פתאום? מה, לא, סמי, לא, בבקשה, סמי, לא, סמי, בבקשה, לא. לא, סמי, בבקשה, לא. לא, סמי.